יאללה, אני רוצה לראות אותך קופצת. רגע, טוב. סבא קילח. קפוץ, גם אתה מתן, קפוץ. יופי. יפה מתן, יפה. כל הכבוד. נראה מה את עושה. לא לשתות מים. סבא קילח. עכשיו... אני רואה ומצלם. תישארו לי מים בבריכה, כן? אני רואה אותך, יפה מאוד. באמת שחיתי, לא נגעתי אפילו ברצפה. אני יודע, יפה מאוד. מתן, אתה תיפול החוצה. בואו לכאן, בואו להנה, תגידו לה, בואו לפה שניכם, בואו לפה למצלמה, תגידו אבא שלום, תגידו אבא שלום, אנחנו מתגעגעים אליך. אבא שלום, אנחנו מתגעגעים אליך. תגיד, אבא שלום. אני מתגעגע אליך. אני מתגעגע ואבא כזה, והכזה פנוצים. טוב, לא להשפריץ לי על האייפד. מה? את משפריצה לי על האייפד.